חד. לא, רואת, אימא'לה, לא חם לכם? זהו. כן, יש לי. יומה, אני מלחיץ אותי שהיית פה. הלב שלי על 300. עשינו כזה וודקות בכניסה. לא להסתכל על המצלמה? מה זה מסנבר? התחלנו לצלם? Rebecca was the easiest child. She Smiling all the always time, smiling. happy. היא שברה לי את השיניים. עד היום אני סובל מזה. When she learned how to talk, she never stopped talking. חמודה הייתה גונבת לי את האוכל, זה מה שאמרו לי. Joshua never finished the food on his plate, never. Till this day, he doesn't finish the food on his plate. And Rebecca would always be waiting to see what he left that she could eat. בועז היה בעייתי יותר. כל דבר שמשווים לבועז, אנחנו מלאכים. הוא פסיכופת משוגע. אני יכולה רק לדמיין את רבקה בתור ילדה, הכי ידיים שמאליות, הכי הולכת ונופלת. She fell down every minute. She was banging her head on the floor, and we were worried. So what did we do? We ordered from Sweden a helmet, kazda. אמיר היה מהרגע שהוא נולד מושלם. כאילו אם אתה מסתכל על תמונות של אמיר שהוא היה קטן כזה, א' הוא היה הילד הכי חמוד בעולם, והוא נראה כזה, כאילו יש לו לוק של כזה עבריין קטן כזה. מזרחי, אמיר מזרחי, הוא נולד מזרחי. אנחנו שיחקנו ארץ עיר. הוא התעקש שמאכל בבית זה בפלה. לא אומרים בפלה, אומרים ופלה, אבל הוא לא הסכים לוותר. תמיד היה לנו את כל הסקטבורדים והרולר סקט, ואבא תמיד היה קונה לנו כל דבר חדש שיצא. לי היה גיימבוי, אז לאמיר היה את הגיים גיר, צבעוני וזה. היינו משחקים מלא כדורסל, מלא פינג פונג. הם היו חברים מדהימים. לקראת גיל ההתבגרות. היינו רבים מלא. ברוך השם היום, חברים הכי טובים, אוהבים. כשעשינו בננה כולנו ביחד, חבבה מתיישב כל הבננה עולה, לא מאוזן. הוא מתיישב כל הצד השני של הבננה עולה, לא מאוזן. אז החליטו שאני צריכה לעלות מהאמצע. עכשיו, זו הייתה סיטואציה כל כך מצחיקה שלא הפסקתי לצחוק. אז אמרתי לאמיר, תביאו אותי כאילו מאחורה ואני אעלה. קיצור, אז הוא העלה אותי. והבאתי עליו את הפישה של החיים, כאילו פשוט השתנתי על מלא. הוא לא הרגיש? לא, היה חם, אז זה כזה... בת כמה היית? תיכון. יפה. Rebecca is daddy's daughter, there's no question about it. רבקה ילדה של אבא, ברור. היא מאוד קרובה לאמא שלה, אבל פאפה זה החולשה שלה. באופי הם מאוד דומים. אני יותר דומה לאמא שלי, רבקה יותר לאבא, בועז מאומץ. I think it depends what she wants. She wants money, it's... וארווין הוא פאפה. She was in South America for 6 months or whatever, but she was running out of money, so I said, okay, so you'll have to come home. And she phoned daddy and said, Daddy, I have no money left. So I said, well, how much and where do you want it? Isn't that what a father's supposed to say? נכון, פרי? של אמא. ברור, של אבא. אמיר? מה זה? אמיר ילד של אמא, מה זאת אומרת? אמיר הוא לגמרי גם ילד של אבא, גם ילד של אמא. או שפשוט ילד מאומץ. אחד הוא נורא קשור לאורנה. עד היום זה לבוא כל פעם, לבקר ואוכל, ואני מניח שהם מדברים כמה וכמה פעמים במהלך היום. הוא שלי, הוא שלי, הוא שלי. ואם אורנה לא תופסת את אמיר, מתחילים טלפוני החירום כדי למצוא את אמיר, שהשעה היא כולה 7 בערב וכנראה שהוא בעבודה. נכון. לא נעים לי, זה לא סרט על אורנה, זה סרט על אמיר ורבקה. לא, אני צריך להרגיע. בפעם הראשונה שפגשתי את רבקה, חשבתי שהיא יפה. קיוויתי שהיא לא סתומה, אבל אז גיליתי שלא. מרגע הראשון אהבתי אותה. מההתחלה כאילו אהבנו אותה בטירוף. פגשנו אותה באילת פעם ראשונה, אני ישר התאהבתי בה בשנייה שראיתי אותה, וגם איך שהם הלכו ישר סימסתי לאמיר, מדהימה. אפשר לא להתאהב בה, היא יפהפייה לא רק מבחוץ. I met him the first time I was with my father, and we arrived at the coffee shop, and he and Rebecca were sitting there, and I thought to myself, oh, he looks nice. אני ראיתי אותו פעם ראשונה בהחלפת חנייה, ואת האמת שזה פשוט היה נראה לי הכי כאילו הטיפוס שלה. ישר חשבתי, וואו, איזה בחור טוב. בן אדם מדהים. I loved him from the beginning. I said, we're keeping this one. האמת היא שאני התאהבתי ברבקה לפני שהכרתי אותה, כי כשאמיר סיפר לי עליה, ראיתי על העיניים שלו שהבחור מאוהב, מאושר. When I met Amir the first time, I didn't have to look at Amir, I just looked at Rebecca and she was all glowing and happy and she changed. בעיקר הייתי מאוד מאושרת בשביל רבקה, שסוף סוף היא מצאה את האחד. Rebecca phones me the next day. New papa,
So I said, well, you know, the service was okay. The spaghetti wasn't that good. No, באמת, Papa. I said he's a very nice guy and we liked him very much. הוא נראה היה לי מאוד מאוד מתאים לה, מאוד שלב, מאוד משלים אותה. מאוד מתאים לבקה באנרגיות שלו. יש לו עיניים טובות, רואים שהוא בן אדם טוב, רואים שהוא אוהב את רבקה. הוא גבר. בסוף סוף הביאה כאילו מישהו גבר. I met my match because up till the age of 18, Rebecca thought she's going to marry me. כישרון בולט של רבקה. להפיל דברים. לשבור דברים, להפיל דברים, לשפוך דברים. ללכת ולזרוק כזה, נפח את הכוס יין על כל הסביבה. סורי. משהו חיובי עכשיו. קשה לי לחשוב על משהו חיובי. סטייל. למצוא תמיד את הפיסים הכי טובים של האופנה. הגורו שלי לכל ענייני האופנה. לזהות את האופנה, מה שהולך להגיע, להקדים את זה, להיראות טוב תמיד. לבחור לי בגדים, לבחור לאמיר בגדים, לקנות בגדים. יש לה פשוט חוש אופנה, כל דבר שקשור ליופי. זה הכוונה לכישרון? מי לא יודע מה הכישרון? ברור. הוא תופס ממש דברים טובים בפה. זרקי לבניו, מכל מרחק, הוא תופס אותו בפה. ללא ספק, הכישרון הגדול שלו. לי זה נראה מאוד מוזר, אבל זה הכישרון הכי טוב שלו. הוא פשוט לא יאומן. זורקים לו מכל מקום, בבריכה, כל פוזה. הוא תופס. אחרי פעם אחת עליתי לגג, הוא הלך, היה בתוך הבריכה. זרקתי לו, ומהמים, כאילו, הוא לא ראה בכלל איפה זרקתי, פשוט קפץ כמו דולפין. טק, תפס אותו. לא, הוא אלוף העולם. מה היה השיא שלו? כמה זריקות רצופות? חיפשנו כולנו את המפתחות של הדרה, ערב שלם, וזה בסוף היה בפה של אמיר. מסתבר שהם נפלו והוא תפס אותם. אפשר לנסות עגבניות שרי. אולי פעם הבאה. ננסה. פרצוף מראה. יש חיקוי של הרוקדת. היא רוקדת ואז היא דוקרת. מסיים השפתיים, כאילו נכנס לנו בפנים, כאילו הכי בחושניות כזה. הלו בלו. פאפה, אין לי מה ללבוש. יש לנו חיקויים של אמיר? חיקויים של אמיר? מה שם? יש את ה... שמי. טוב, אתה לא, קודם. את קודם. זה קודם. את קודם. כן, בפלה. כן, זה בבית. הוא סוג של יוסי סיירס של עולם פקחי הטיסה. הוא מדבר בקול סקסי, רגוע, 4-2, השעה לי נכון, 2-8 צפון. קוראים לו עבודה סופרמן. כאילו, הוא הולך כזה ככה. בגלל שאמיר כל הזמן מאבד דברים, לפני שאמיר יוצא, אז זה היה כזה. אייל, תשמע, יש לי את הרעיון הבא. את יכולה לזרוק לי משהו? אני אנסה לתפוס אותו? הכל מצחיק ברבקה. מה מצחיק בה? מה לא מצחיק בה? יכולה פתאום לשפוך למישהו את היין בלי לשים לב ולהמשיך הלאה. הקטע של הקלאמזי חזק אצלה. היא יכולה לדחוף אנשים, היא יכולה ליפול ממקומות. זה מתבטא בעקבים, שהיא חייבת לתפוס לך את היד. לפעמים אני פשוט אומרת לה, בטוחה שהראש מחובר. נראה לי שהיא באיזושהי עולם משלה, ומה זה כיף לה שם? טוב, אז דיברנו כבר, אמיר, יש לו נטייה אסטרונאוטית קלה, מאוד מאוד קשה. למשל, אם צריך להכניס איזה משהו לאוטו, איזה כיסא או משהו, אז זה אף פעם לא נכנס בפגיעה הראשונה, תמיד זה דופק קודם את הדלת, ואז אני מסתכל עליו והוא צוחק. פרי! ואז אבא עוד יותר צוחק, יש לו את הצחוק הזה. לשכוח דברים, לא לדעת איפה הוא. כשהוא פותח את המגירה והוא רוצה לעשות קפה, לא קרה פעם שהכוס כזה לא תיפול והוא יתפוס אותה. הוא תמיד בהילוך גבוה מדי בחיים, הוא צריך כאילו להוריד הילוך ואז זה בול. וואי, בקה, מה זה גרועה באוכל? תמיד כשאנחנו הולכים למסעדות, אנחנו לא נותנים לה לבחור את המסעדה. פשוט גרועה בזה. היא לא אוכלת כלום, זה קשה. יש אנשים שאוכלים בשביל לחיות ואנשים שחיים בשביל לאכול, אז היא אוכלת בשביל לחיות, היא מנשנשת. קצת גרנולה, קצת קצת קוטג'. תמיד זה דברים בקטנה כזה, ותמיד זה הדברים הכי לא מגרים על השולחן. Actually, I feel sorry for Amir because I don't know what they're going to eat when they're married. אמיר אוהב לאכול הכל. אלא אם כן יש משהו שהוא כאילו ציין שהוא לא אוהב. אבל אם יהיה לו את אותו דבר בצלחת, ויגידו שזה משהו אחר, הוא יעוף על זה. תמיד כל דבר שהוא אוכל, הוא תמיד אומר מדהים, זה לא משנה מה זה. התבלבלתי, שמתי מלח במקום סוכר, עדיין, אמיר, טעים, מדהים וזה. לא חשוב מה אני עושה, הוא מתלהב, אמא,
וואי, זה כל כך טעים, זה הדבר הכי טעים בעולם. אני לא חושב שכל כך משנה לו בדיוק מה אוכל, לא יודע אם הוא שם לב. תכל'ס אין לו שום חוש טעם. מה שלא תתני לו, בשבילו זה אותו טעם. אין לו מושג מה אוכל. הוא תטרן. אמיר תטרן. נראה לי שזה משהו. אני חולה על זה אצלו, כן? שאין לו מושג מה הוא אוכל, הוא פשוט אוהב את זה, זה גדול. רגע, יש לו חוש טעם. כן. הוא התחתן עם הבחורה הכי יפה בארץ. נכון. קודם כל, הארוחות אצלנו זה... הילוך גבוה. אופיר מתחיל לאכול עוד לפני שאנחנו בכלל מתיישבים, ומסיים לאכול עוד לפני שאנחנו בכלל מתיישבים. אמא מתחילה להגיש. טוב, בואו נקצר. תוך 3 דקות נגמרה הארוחה, מה פה זה? 5 דקות. בכל הקשור לאוכל זה... החזק שורד, מה לעשות, החזק שורד. Shabbat is a major meal time in our family, and it's a meal that goes on for a long time. אני ואורי תמיד מגיעים המשונים, וכבר שאנחנו בדרך זה טלפון שאבא כבר ממש רעב. וכאילו, איפה אתם? אבל לא תגיד שאנחנו אוכלים ארוחות, כאילו, אם זה שבת בצהריים ב3, כאילו 1. First of all, they go to Bet Knesset, to shul. זה פשוט טקסים של 2.5 עד שמתחילים לאכול. טלפון, אתם אוהבים, אנחנו כבר מגיעים הביתה, אף אחד לא שם בכלל, אמיר ורבקה לא שם, אופיר לא שם, אופיר בכלל לא עונה לטלפון, הוא בטח ישן. זה מאוד מסודר, כאילו יש את כל הטקסים, כל הזה, כל הברכות. אמא כבר בטירוף, היא גם עושה שניצלים וגם מוציאה את הזה, והכינו 8,000 סלטים, ואומרת לי, תביא, תכיני רוטב וזה. אבא כבר בשולחן, מת מאוהב, מתחיל לאכול. And everyone comes back, and then it's dinner time. And I think Amir's always was in the beginning was totally surprised. How long can we sit at the table for a meal? טק, אמיר ורבקה מגיעים, מה קורה עם העניינים, יאללה, שימו על השולחן, הם צריכים להגיש, הם צריכים פה. It's fun. We always have a good time. It's a highlight of the week, actually, Friday night, and then Shabbat lunch as well. שבו איפה, אפילו לא מעניין אותי כלום, מתחילים את הארוחה, אפילו לא הגיע וזה, אבא כבר אוכל, אני מתיישבת, הוא כאילו מנסה לעמוד בקצב. היום אצלנו יש את השיגעון הזה ברגע שמתחילים לאכול קצת, במיוחד עם אמיר, שכאילו עכשיו בא ומתחיל לטחון מלא אוכל כל הזמן, בלי לשים לב, הוא כאילו משתולל. אבא כבר סיים, אמא עוד לא התיישבה לשולחן, אנחנו כל הזמן אומרים לה, יאללה, בואי, שבי, תצטרפי לנו, מה נסגר וזה, אני תכף בא וזה, אמא מתיישבת, נגמרה הארוחה, מדליקה סיגריה. גדול. אבל זה לא החשוב. החשוב לא האוכל, למרות שזה טעים מאוד, מה שבא אחרי זה. שם הארוחה מתחילה. בעיקרון זה ארוחה של הסתלבטויות. שיחות הזויות. בדיקות, צחוקים, ירידות. נתפסים על מישהו אחד, הוא הכוכב של הארוחת צהריים. עד גבול המבוכה לפעמים. אבל בלי פרטים מהמימו, כי זה חסוי מה שקורה במשפחה. סוף הארוחה, אמיר קם, שוב פעם נתקע בשנדליר שנמצא שם כבר 15 שנה. זהו, ארוחה טיפוסית בבית משפחת שערך. I think Jessica will have a cousin, depending on Orna, maybe next week. אמיר יהיה האבא הכי לחוץ שיש. Because I think he's like Orna. הוא רק צריך לנסות לא להפיל את הילד. הם יהיו הורים קלאמזים. ככה קצת עפיפונים. אם הם לא ישכחו את הילדה איפשהו זה ינס. הילדים יצטרכו ללכת עם קסדות כבר מגיל מאוד צעיר. צריכים להשגיח עליהם. אמא שלי ואורנה יעשו את כל העבודה. ככה אני עושה, זה מסתדר נוח, אבל אל תשים את זה בסרטון. אמיר גם יצטרך לעבוד כמו חמו, כי רבקה כאילו היא חיה בגבוה, כאילו אין אפס. לא, עכשיו ברצינות, יש להם המון מה לתת. טוב, בקה זה כאילו היא נולדה להיות אימא, הם פה. יהיו הורים מדהימים, וכמה שיותר מהר, אני מוכנה, בשלה. אני מניחה שלהם ילדים רגועים כאלה. שזה יהיה בנות, שאני יכולה לעשות להם פן ומחליק. הם יהיו מוגלים כאלה בטח. כן. כזה ילדי חופש כאלה, הולכים תחתונים, בטן קטנה כזאת של ילדים. אם יהיו דומים לאמיר, אז הם יהיו אסטרונאוטים, שלא יודעים איפה זה צפון, איפה זה דרום, ועדיין הולכים להיות פקחי טיסה. יהיו ילדים יפהפים. על זה אין ספק. אבל זה לא מהגנטיקה שלך. סליחה? כמו פרי ואורנה. הזוג הכי מגניב שיש. 6 ילדים. עם כוס יין, מבסוטים, מול הבריכה. יש מצב שהיה להם 7, אבל רבקה שכחה אחד איפשהו. ילדים מפילים דברים בכל מקום. גרים בפרברים, רבקה בשופינג, אמיר תופס ענבים בגינה. אמיר מנכ"ל, כבר באיזה חברת סטארט-אפ. היא תהיה מילפית. זהו, נראה לי חיים את החיים, מאושרים, נהנים. I think Rebecca and Amir will be just as in love as they are today. החלום שלי לקחתי את הנכדים לסקי. אתה תעשה סקי מאוד גלגלה. כאילו מין מצא את מינו, זה אמיר ורבקה. רואים ישר כמה הם אוהבים אחד את השני. זה פשוט אהבת אמת. It just seems like a perfect
match. כאילו יש משהו שנורא משלים. אתה רואה את האהבה שלהם, זה לא רק נכון. בקטע כי הם מלטפים אחד את השני ודברים. היה נעים, תעשי לך. They're both warm people, they're both caring people. שלווה הפנימית שלהם פשוט מתחברת ביחד מאוד מאוד טוב. אני חושבת שהם פשוט מוציאים אחד מהשני את הטוב. הם תמיד בקול, בפאן, ברילקסיישן כזה. משהו ביחד איתם, גם לי נורא נעים להיות לידם. זה, הם כאילו שניהם ביחד, הם משרים את האווירה הכי כאילו כיפית שיש. כן, פשוט פאנלי. גם לי פאנלי. Warms the heart to see them together. הוא נורא מזכיר לי את אבא שלו. מגונן עליה, מקרקע אותה כזה. כאילו, מההתחלה זה כאילו היה אמור להיות. הם מושלמים ביחד, באמת. פו חמסה עליכם. אמיר בן אדם נדיר. He's just a warm, kind, loving, caring person. He's just not just to Rebecca, but to everybody. הוא בן אדם עם לב טוב. נשמה טובה. You don't have to ask him, he's there to help. He's just brings my tears to my eyes thinking about it. בן אדם תמיד שאתה יודע שיהיה שם בשבילך. וזה כיף מאוד שיש מישהו כזה שאני יכול לסמוך עליו ב1,000%. הוא מדהים, הוא באמת, הוא מאוד אוהב לעזור, והוא תמיד אני יודע שאני יכול להתקשר אליו. אמיר הוא מאוד משפחתי כזה. נורא חשוב לו הקשר הזה. כולנו תמיד נדע מה קורה איתו, והוא תמיד מעדכן את כולם בסיפורים, ובמה עובר עליו, וחוויות. וזה כיף. הוא יודע מלא דברים, וכיף לדבר איתו, אז אני יכול לדבר איתו על כל נושא בעולם, וזה תמיד שיחות מרתקות. אני רואה אותו כמישהו רגוע, מיושב. הוא גם המרגיע הלאומי של המשפחה. ככה ילד טוב. תמיד כיף לי להיות איתו, כי הוא משרה ביטחון. אי אפשר לא לאהוב את אמיר, הוא באמת אוהב אנשים. He's a wonderful person and we're very lucky. ריבקה היא גיסדודה. היא פשוט וואו. תמיד שם כשצריך אותה. היא באמת רוצה מכל הלב שיהיה לך טוב. תמיד מפרגנת, רק דברים טובים להגיד. היא אמיתית, היא טובה, היא מצחיקה, היא ראש טוב, היא מבינה עניין. היא בן אדם אמיתי. הכל אצלה נשפך ישר מהלב. There's something about Rebecca that everybody loves her. היא מצחיקה, וגם יפה. היא פשוט הבן אדם הכי חיובי שיש. ככה יודעת לשים דברים בפרופורציות. המאזנת, הפיסמייקרית. She's just a lovely, smiling, happy person. רבקה היא כאילו, היא רק לב. פשוט נשמה טהורה. She's good girl. רבקה, ביקשת ממני להתגלח לחתונה שלך. בבקשה. אני לא יכולה לספר על הדברים האלה. נורא השתדלתי להתאפר. מצחיק אותי, אני יכול להיות, זה מצחיק אותי. אולי הם צריכים לעשות את הרעיון הזה לפני שהם יתארסו? מה הייתה השאלה? אתה לא מכיר את סיפור הסדין? אתה יודע להחליף חיתול, אופיר? טוב, מקסימום תורידו את זה אם זה לא מתאים. תגידי מה, את באה לעבוד עליי? אני אוהב את המצלמה, אבל אני אוהב את המצלמה. יצא לא טוב. תורידו את זה. זה כמו פסיכומטרי. צריך לערוך את זה כמובן. תמחקי את זה. וואו, מה אני מאחלת לאמיר ובקה? מזל טוב. שיהיה להם רק טוב. אושר ושמחה. שתמיד תזכרו בעצם למה בעצם התכנסנו כאן היום. Continue loving each other and respect each other. שכל יום יאהבו יותר מאתמול. תצברו מלא חוויות כיפיות. שיאהבו כמונו. ואני חייבת להגיד בריאות. טוק טוק טוק. הרבה זעתותים קטנים וחמודים. זהו? יואו, תשמעו, איזה כיף לסיים עם זה, ליאורה. אני יכולה לראות קצת? היינו אין שדים. אנחנו אוהבים אתכם. אנחנו מתים עליכם. בטירוף. בטרפת. רבקה, לסיום, אמיר הכין לך משהו קטן, הכין לך שיר ככה מרגש. אמיר, בואו כולנו נקבל אותו. אמיר, בוא אלינו. לא, אני מתה, הוא מתעלף. הוא שומע, הוא אמר.